הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי, איך בן אדם יכול לדעת האם הוא כבר הגיע לשלמות העצמית שלו? וכמובן שיש לזה הרבה מאוד תשובות, והתשובה המהירה ביותר זה אם יש לך שאלה, כמובן שעוד לא הגעת, כי אם היית מגיע לסוף לא הייתה לך שום שאלה. אבל אף על פי כן אני רוצה עכשיו לתת עוד איזה היבט לאדם לדעת האם הוא כבר הגיע לסוף הדרך האופטימלית שהוא יכול להגיע, כן או לא. ואחת מהדרכים שאדם יכול לבדוק אם הוא הגיע כבר לסוף כן או לא, היא לפי עניין הזיכרונות שלו. מה זאת אומרת לפי עניין הזיכרונות? הזיכרונות החווייתיים של האדם. מה זאת אומרת? כל בן אדם בעולם, מהרגע שהוא נולד, הוא עובר כל הזמן תהפוכות. לפעמים קורה לו ככה, לפעמים קורה לו ככה, אפילו בגן הילדים. לפעמים יש לאדם בגן הילדים יום טוב, לפעמים יש לו בגן הילדים יום לא טוב, וכו' וכו' וכו'. והאדם במקביל לזה שקוראים לו בחיים דברים טובים ורעים, במקביל לזה הוא גם כן מתפתח מבחינה תודעתית. כל הזמן הוא פתאום לומד, נגיד שילד קטן בגן שהוציאו לו, עשו לו פרצוף, אז הוא נלחץ מזה, ואז הוא התבגר תודעתית, ואז הוא אומר, טוב, גם אם מישהו מוציא ללשון, אין לזה שום משמעות. וכו' וכו'. זאת אומרת, ואחר כך האדם התפתח, והיה עוד איזה דבר רע שקרה לו בחיים, ואז הוא התבגר, הוא הבין שהדבר הרע הזה זה בכלל דבר טוב, או אולי הדבר הרע הזה זה דבר שלא צריך להיות ללחץ ממנו. וככה האדם בעצם מתבגר כל הזמן, והתודעה של האדם מתבגרת, והוא כל הזמן לומד מה זה טוב ומה זה רע, והוא משנה את תפיסת הטוב והרע שלו בהתאם לדברים שקרו לו. ואז האדם הולך ולומד כל מיני שיטות רוחניות וכל מיני דברים, ואז הוא מגיע למצב שבו הוא הופך להיות מאושר. ומה זה בעצם נקרא להיות מאושר? להיות מאושר הכוונה להרגיש טוב. כולם רוצים להרגיש טוב. כל מה שאדם רוצה בעצם זה להרגיש טוב. וברגע שהאדם מגיע לנקודה שהוא מרגיש טוב, אז הוא בעצם הופך להיות מאושר. והשאלה היא בעצם זה כאשר האדם הופך להיות מאושר והוא מרגיש טוב, איך הוא יכול לדעת האם הטוב הזה הוא בשלמות, כן או לא? ואחת מהדרכים לבדוק את זה, זה על ידי הניקיון הרגשי שיש לאדם מכל הדברים שקרו לו בעבר. מה זאת אומרת? מי שיתבונן יראה שגם כאשר האדם מרגיש טוב, תמיד הוא סוחב אחריו מטען רגשי כלשהו. מהו אותו מטען רגשי שהאדם סוחב אחריו? הוא סוחב אחריו את המטען הרגשי של הדברים הרעים והפחות טובים שקרו לו בעבר. עכשיו אני רק אוסיף בחצי משפט, לא רק, גם כאשר האדם מרגיש טוב, לא רק שהוא סוחב אחריו את המטען הרגשי של הדברים הרעים שראו לו, הוא גם סוחב בתוכו פחד שאולי בעתיד יקרה לו רע, שזה גם כן עניין בפני עצמו. אבל כרגע נדבר, זאת אומרת שגם כאשר האדם מגיע לשלמות ולאושר, תמיד יש לו בתוכו פחד, אולי אני אאבד את החשיבה שלי, אולי החשיבה שלי היא פתאום תלך לי לאיבוד, אולי יקרה איזה משהו טראומטי, פתאום יהיה איזה תאונה, יקרה איזה משהו ושישכיח ממני את החשיבה החיובית שלי או את הדמיון שלי שהכל לטובה או כל איזה שטות אחרת, ופתאום אני אתחיל להרגיש רע. והאדם תמיד מפחד שאולי מחר הוא ירגיש פחות טוב, בגלל שהוא יאבד את החשיבה שלו. אבל כרגע אנחנו מדברים על הנושא של העבר, וכאשר האדם מגיע לאושר והוא הכל אופטימי והכל יפה וטוב ונחמד אצלו, השאלה, הוא תמיד סוחב איתו מטען רגשי מהעבר, והמטען הרגשי הזה הוא אף פעם, כשאומר אף פעם זה אף פעם, הוא לא מספיק טוב כפי הטוב שיש לך באותו רגע. זאת אומרת, הרבה אנשים אומרים, השבוע היה לי שבוע טוב, הלוואי שכל החיים יימשך השבוע הזה. אז קודם כל, אם אתה אומר הלוואי שכל החיים יימשך השבוע הזה, זה בעצם אומר שאתה מפחד שהשבוע הזה ייפסק. אחרת, ואם באמת היה טוב לך באמת, מה זה טוב אמיתי? טוב אמיתי זה שאתה לא חושש שיקרה לך רע, אבל אם אתה אומר הלוואי שהשבוע הזה יימשך, בעצם זה אומר שבמהלך אותו שבוע אתה חווה פחד שאולי השבוע הזה ייפסק, אז אתה מפחד. גם בשבוע הטוב ביותר בחייך, אתה עדיין מפחד שהשבוע הזה ייפסק. אבל בנוסף לכל זה, גם בשבוע הטוב ביותר, ביום הטוב ביותר, ברגע הטוב ביותר שקורה לאדם בחיים, תמיד הוא סוחב איתו מטען רגשי של הדברים הרעים שקרו לו בעבר. והעניין הוא של הדבר הזה כביכול, אין שום פתרון. למה אין שום פתרון? כי את העבר אין להשיב. אין אפשרות לשנות את העבר. ואם בעבר קרה לך דבר רע, אז מה אתה יכול לעשות? זאת אומרת, לא משנה כמה חיובי תחשוב, ולא משנה מה תחשוב, ובמה תאמין, ומה תעשה, את העבר אי אפשר לשנות. והשאלה, ובעצם זה אומר שכאשר האדם מגיע לנקודה של טוב אמיתי או של שלמות או מה שזה, או מה שלא נקרא לזה, הוא צריך לדעת, מה שבעצם אני בא להגיד כאן, הוא צריך לדעת כל זמן
שרגע אחד בחיים שלך היה פחות טוב מאשר הרגע הזה, או נחדד יותר מזה, כל זמן שרגע אחד בחיים שלך היה פחות טוב מאשר הטוב ביותר האפשרי עלי אדמות, זה אומר שהחיים שלך עדיין לא מספיק טובים. והשאלה נשאלת בעצם, ומה זה שלמות? ושלמות זה כאשר אתה מגיע למצב שבו הכל מתהפך לך לטובה. זאת אומרת, דמיין את הדבר הטוב ביותר עלי אדמות שקיים, תכפיל אותו באין סוף כדי שזה יהיה קצת יותר טוב. עכשיו, את אותו החוויה הזאת אתה אמור לחוות אותה על כל הדברים שקרו לך מאז ומעולם, על כל הדברים. אם הגעת לכזה דבר, אז הגעת באמת לטוב אמיתי, למקום שבו כל מה שקרה לך אי פעם אתה חווה אותו כטוב אמיתי. ועכשיו השאלה נשאלת, זה איך בעצם באמת בן אדם יכול לחוות את כל מה שקרה לו עד עכשיו כטוב אמיתי? איך זה אפשרי דבר כזה? והתשובה היא די פשוטה. ברגע שקורה לאדם איזה משהו והאדם חווה אותו כדבר רע, למה האדם חווה אותו כדבר רע? כי האדם לא רוצה את הדבר הזה. עכשיו, מה שעבר כבר עבר, לא שייך עכשיו. מה שעבר עבר, כבר לא קיים. כאשר האדם כרגע חווה את העבר שלו בצורה רעה, בעצם הוא לא, הבעיה היא זה לא עם מה שקרה בעבר, כי מה שקרה בעבר כבר קרה. הבעיה היא זה עם הזיכרון שיש לו כרגע מהעבר. זאת אומרת, אם לדוגמה בן אדם נגיד הלך ברחוב ושדדו אותו, ואו נגיד היה באיזה מלחמה וחבר שלו נפצע, עכשיו, ואנחנו אומרים לו בוא תנסה לתקן את זיכרון העבר שלך, אנחנו לא באמת מנסים לתקן את זיכרון העבר שלו, כי העבר כבר עבר. אנחנו לא מנסים לתקן את מה שהיה, מה שהיה איננו. אנחנו גם לא צריכים בכלל לפתור שם שום דבר, כי זה כבר קרה. אנחנו לא מנסים להפוך לטוב את מה שכבר קרה, כי מה שקרה כבר קרה, זה לא מעניין, זה כבר לא קיים. מה אנחנו כן מנסים לפתור? אנחנו מנסים לפתור את הזיכרון. זאת אומרת, הוא כרגע זוכר שהוא נפצע במלחמה, הוא כרגע זוכר ששדדו אותו, הוא כרגע זוכר שקרתה לו איזה טראומה. ובעצם אנחנו מנסים לפתור את הבעיה של איך הוא חווה את מה שקרה לו בעבר. זאת אומרת, כרגע הוא חווה את האירוע של העבר, והוא חווה אותו בצורה רעה. זאת אומרת, האדם עוצם את העיניים, זוכר את מה שקרה לו בעבר, והוא חווה את זה עוד פעם, ואז הוא חווה את זה בצורה רעה. וזה הבעיה, כי זה מה שהורס לאדם את האושר, כאשר הזיכרונות של העבר שלו חווה אותם בצורה רעה. והעניין הוא די פשוט. אם האדם יצליח להביא את עצמו למצב שבו כאשר בהווה, ברגע הזה, הוא יחווה את הזיכרונות של העבר, אבל הוא יחווה אותם כדבר טוב, אז ממילא זה מתקן לו את זיכרונות העבר, ואז הוא חי טוב באמת. ומה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שכל אחד ואחד בעולם צריך לנסות להיזכר בכל הדברים הרעים שקורו לו. זאת אומרת, מי שלימד את האדם לנסות להדחיק את הדברים הרעים, זה מישהו שאין לו מושג ממינו ומשמאלו. כי מצד אמת אי אפשר באמת להדחיק את הדברים הרעים, כי תמיד יישאר בך איזה זיכרון או איזה משהו מהדברים הרעים, ותמיד אם אתה תחזור לאותו מקום אתה תיזכר בדבר הרע. מה שאדם כן צריך לעשות זה פשוט לנסות להיזכר בכל הדברים הרעים שקרו לו ולנסות לחוות אותם מחדש. כן, לנסות, קח את הדבר הכי רע שקרה לך, תעשה רשימה של כל הדברים הרעים שקרו לך בחיים, ועכשיו תנסה לחוות אותם מחדש, אבל תנסה לחוות אותם מחדש בצורה טובה. זאת אומרת, קח את כל הטריקים המחשבתיים שלך, של חשיבה חיובית, חצי כוס מלאה, הכל לטובה או כל שקר אחר, ותנסה לחוות את הדברים הרעים שקרו לך בצורה טובה, וכמובן תראה שזה לא מצליח לך. ומה שכן צריך לעשות זה מאוד פשוט. האדם צריך לנסות להבין את המציאות ולנסות להגיע להשתוות מוחלטת של המציאות על ידי ההבנה. זה לא העניין שבן אדם ישקר את עצמו, העניין הוא שבן אדם צריך להבין את המציאות. ואם האדם יבין את המציאות בשלמות ויבין מה הסיבה של כל האירועים, כאשר אני אומר מה הסיבה של כל האירועים, אני מתכוון לומר מה הסיבה של האירועים הטובים ומה הסיבה של האירועים הרעים. הסיבה היא אותו סיבה. הסיבה שקורה טוב, הסיבה שקורה רע, זה אותו סיבה שעושה את כל האירועים. וכאשר אדם יבין את אותו סיבה האחת שעושה את כל האירועים, שמנה מתפצלים האירועים הטובים והרעים, על ידי זה הוא יחווה את האירועים הטובים והרעים באותו מידה. וכאשר הוא יחווה את הטוב ואת הרע באותו מידה, מהפרספקטיבה של הסיבה הראשונה שהיא מנקודתה, אין הבדל בין טוב לרע, על ידי זה, כאשר האדם ייזכר בהווה בכל הדברים הרעים שקרו לו בעבר, גם אותם הוא יחווה כדברים טובים. כי אז בנקודה של הבנת הסיבה הראשונה, אין הבדל בין טוב לרע. ואז כאשר האדם זוכר את כל הדברים הרעים שקרו לו וחווה אותם כטוב המוחלט והגדול ביותר, ברמה שאין אצלו הבדל בין טוב לרע,
אז האדם יודע שהוא הגיע לשלמות אמיתית לעולם שכולו טוב. ואז הבונוס הוא גם כן, שאז הוא גם לא מפחד אף פעם שיקרה לו רע, כי הוא יודע שהכל כולל הכל, מהפרספקטיבה של הסיבה הראשונה, זה טוב אמיתי. ושיהיה לכולם המשך יום של טוב אמיתי באמת.